אז אנחנו נמצאים באזור של ניסן, ופגישה ראשונה שלנו עם מכונית הפורמולה E של ניסן, ואפשר להתרשם מהעיצוב המדהים, האירודינמי המטורף של המכונית הזו. ושימו לב גם להיילו, זה שנכנס לאחרונה לפורמולה 1, אז הוא נמצא כמובן גם בפורמולה E. כל אליפות עולם שקשורה ל-FIA מחייבת את ההיילו ששומר על ראש הנהג. שוב, אפשר להתרשם מהעיצוב האירודינמי הסופר מתוחכם של המכונית הזאת, מכונית מדהימה כמובן שמגיעה מסתדנת ניסמו. בינתיים יש שם ריקודים ושירים מאחורה, אז בואו נראה מה קורה בניסן. הם מציגים את האלטימה החדשה שהיא מבחינתם החשיפה העולמית בתערוכה הזאת. אבל עוד לפני שנגיע לאלטימה, בואו נסתכל על אחד הדגמים המאוד מאוד מעניינים. ראינו אותו רק בווידאו, והנה אנחנו פוגשים אותו פעם בפעם הראשונה, וזאת הניסן קיקס. האם זהו היורש של הג'וק? הניסן קיקס החדשה, האם זהו היורש של הניסן ג'וק? אין שום הודעה מניסן בעניין הזה. כמובן הם השיקו את הקיקס מזמן כבר, לישראל הקיקס לא מגיע. כאן אנחנו רואים את הגרסה האוטומטית של הקיקס, הצצה פנימה לתוך תא הנהג של המכונית הזו. גרסה ראשונה עם הניסן קיקס, מאוד עכשווי, מאוד מוכר מבחינת העיצוב שלו. לא מפתיע, מה שמפתיע זה שאין לו איזה סאנרוף למעלה. אני לא רוצה להגיד פשוט, כי הוא לא פשוט, אבל הוא גם לא מציב פה איזה רב שלא ראינו. יש לו חידושים, ככה הרמקולים בתוך משענות הראש, מערכת סאונד של בוס, והוא מקבל את זה בתוך הנהג, מקבל את זה בתוך המוח, את המוזיקה. מושבי ספורט, אור עם תפירות בצבע כתום, ככה גם ההגה קצת ספורטיבי, והתפירות האלה שגם בדשבורד. אז זה בחלק הקדמי של המכונית, הקיקס, ניסן קיקס. מאחור גם כן שני מושבים מסודרים, שלישי באמצע ידחף על הרמפה הקטנה הזאת שיש שם. זאת המכונית מבחינת העיצוב שלה מאחורה, תמיד יהיה איזה כנפון קטן כדי להראות כמה היא ספורטיבית. חייב להודות שהפנסים האחוריים שלה נראים לא רע, העיצוב מאחור נראה נחמד מאוד. ניסן קיקס, פגישה ראשונה עם המכונית הזאת. ממנה, איך לא, הולכים לגודזילה, אל ה-GTR. זאת ה-GTR של ניסמו הפעם, והעיצוב המוכר של הניסן GTR, שגם היא נמצאת כבר בשלהי הדרך שלה. וניסן מדברים כבר על היורשת של ה-GTR הזאת ב-GTR אחרת. מה עוד מראים לנו כאן בניסן? ככה קפיצה זריזה דרך האנשים כאן כדי לראות את הדבר הזה היותר מעניין. עוד מעט נבוא אל המקסימה, אבל הנה הדבר המעניין, ניסן אינטליג'נט מוביליטי, והמכונית הזאת היא בעצם פורצת הדרך. זוהי כמובן ה-Zero Emission SL Leaf, הניסן ליף החדשה, כל כולה חשמלית, לטווח נסיעה ארוך יותר, גדול יותר, הצצה לתוך התא נהג. האמת, נראה מאוד יפה. כמיטב האופנה, הכל שחור, הכל שחור. אין שום דבר שמכניס פה קצת חיים, אולי פרט לבוחר שם, שהוא בצבע כחלחל כזה, שמזכיר את הנושא של הזיהום אוויר. אבל פרט לזה, הכל שחור. מבחוץ, העיצוב באמת מרשים. הנה ה-V-Motion. אותו עיצוב בחרטום של המכונית של ניסן הידוע עם סמל ה-V. אפשר לראות מאחורי הלוגו כל מיני דברים שמנצנצים שם מבפנים. אז זאת הניסן ליף החדשה, Intelligent Mobility. ממנה נלך אל המקסימה. הנה המקסימה, הדגם האחרון של המקסימה, מגיע בצורה קצת יותר קרבית מבחינת הצביעה שלו. חרטום מאוד מודגש כאן עם השחור הזה, באמת באמת נראה טוב. בתוך המכונית המקסימה מספקת פאר ונוחות בלבל הגבוה יותר. עבור המכונית הזו כמובן המחיר כבר יעלה, למרות שארצות הברית זה לא דוגמה. הביטו במנופים שמאחורי ההגה, בפאדל שיפטינג הענקיים האלה, הסכינים הגדולות האלה
שאפשר להחליף איתם את ההילוכים. אפשר לראות את זה מכאן. כן, עיצוב קצת יותר נוצץ, כבר קצת יותר מעניין, עם ניקלים בדלתות. זה כבר אוטו שאתה מרגיש שהוא יותר מושקע מבחינת העיצוב שלו. הסטנדרט הוא כמובן אמריקאי, מערכת מיזוג שפונה אחורה, מאוד מרווח בחלק האחורי. אני מאוד אוהב את הלוק החדש הזה שנותן את המראה של הגג הצף, את ההפרדה בשחור בקורה האחורית, הכנפון השחור הזה מאחורה. מן הסתם הזה יהיה תוספת של כסף, כן. אז הנה, אם אתם שואלים איזה דגם, זה דגם שנקרא Midnight SR, ועל המידנייט הזה תצטרכו לעבוד עד מידנייט בשביל לשלם אותו, את המידנייט SR. ועכשיו נלך ונראה את הכוכבת מבחינתה של ניסן בתערוכה הזאת. זאת האלטימה החדשה. הנה היא האלטימה החדשה שמוצגת כאן. מאוד מאוד מרשימה, מאוד מרשימה, מאוד יפה, והם בהחלט מתגאים במכונית הזאת. היא נחשפה כאן ממש לפני כמה דקות. הייתה כאן הצגה מאוד מאוד גדולה. אנחנו היינו מרוחקים מהמקום הזה, אבל הנה אנחנו מגיעים למרות הכל, וננסה להביא עוד זווית של המכונית הזו מלפנים. האלטימה החדשה של ניסן. כן, אז זה מה שיש לנו לספר לכם מהאולם של ניסן, ונמשיך להביא לכם דברים נוספים גם בהמשך.